בתחילת המעצר המשטרה יחסה לחשוד ביצוע ההצתה על רקע לאומני. לשמחתי, כבר היום אנחנו במצב שיכולים להיות רגועים במובן הזה שהמשטרה כבר לא מייחסת לחשוד ביצוע המעשה על רקע לאומני. מעבר לכך, המשטרה יחסה היום לחשוד עבירה חדשה שעניינה ניסיון רצח. לשמחתי, בית המשפט התרשם אחרת במובן זה שקבע שלהערכתו, הערכת בית המשפט, הסיכוי לייחס לחשוד עבירה של ניסיון רצח אינו גבוה. וזה גם משמח אותנו. מעבר לכך, מרשי ואני בוודאי מצרים על התוצאה הקשה של האירוע, שמרשי בוודאי לא התכוון אליה, והוא מאוד מאוד כואב את התוצאה. האירוע חמור בגלל התוצאה שלו. אני, אתם הרי התפרסם בתקשורת מה הרקע של המעשה, ותרשו לי לא להרחיב בעניין הזה, כי הכל אדם בחקירה, ואני לא רוצה להיות צד של חשיפת הגרסה שלו, אבל אתם בעצמכם פרסמתם את זה בכלי התקשורת, והכותרת בגדול ידועה לכם. תרשו לי בעניין הזה לא להרחיב בשלב הנוכחי. אתה אמרת גם שלא היה לו ניסיון לפגוע באדם, בכל זאת משפחה שלמה שמאושפזת כרגע במצב קשה. כן. מה כן היה המניעים שלו? התוצאה, האירוע חמור בגלל התוצאה שלו, שבוודאי החשוד שאני מייצג לא התכוון אליה. אז מה הניע אותו לעשות את זה? אנחנו ניתן לחקירה להתקדם, ואתם תקבלו תמונה הרבה יותר מפורטת, בקרוב מאוד. כי בית המשפט קבע גם שהוא מצפה כדי לדייק, תקווה כי זו תהיה הערכה אחרונה לפני הגשת הצהרת תובע. ככה שהתיק כנראה מתכנס לסיום חקירה. אסף, אני רק רוצה שנהיה מדויקים, היות והרבה פעמים טוענים נגד התקשורת שהדברים שהיא אומרת אינם מדויקים. אתה מדבר בעצם על הצתה, על רקע יחסיו עם בעלת הבנים. כן, זה פורסם בתקשורת שיש יחסי, הרי הוא עבד אצל המעסיקים האלה, והתגלה הסכסוך כספי בינו לבין המעסיקים שלו, שהתדרדר לאן שהתדרדר. אבל מעבר לכך, הפרטים נמצאים בתיק החקירה, ואני לא מתכוון עכשיו להתחיל להעמיק בעניין הזה. בית המשפט היום מסיר את העננה בצורה חדה ומפורשת בכל הנושא על הרקע הלאומני. לכל היותר מדובר בסכסוך עסקי, קיים חשש קל לסכסוך רומנטי. עוד בית המשפט אמר את דברו ביחס לעבירת ניסיון הרצח, שכבר בעת הזו לא נראה כי יש ראיות כלשהן ביחס לאותה עבירה. החקירה מתקדמת בצעדי ענק, אנחנו מאמינים שבשבוע הבא כבר החקירה תהיה בסיומה. מה שחשוב לנו שבאמת הוסרה העננה של כל העניין של הלאומנים, מדובר פה בסכסוך עסקי, וזה הכל, תודה רבה. החשוד שאתה מייצג בעצם, אתה טוען שחלקו הרבה הרבה יותר קטן מחלקם של האחרים, ועדיין השופטת אומרת, צריך להאריך את מעצרו, יש סכנה גם לשיבוש. איך אתה רואה את זה? קיים כמובן סכנה לשיבוש. סכנה מצלמות רק. קיימת סכנה לשיבוש באופן משמעותי בתיקים כאלו. כמובן אם עתידים לייצר עצורים נוספים כמו שעתידים לייצר בתיק הזה. אין חולק שחלקו היה מינורי ביחס למבצע העיקרי שהודה ושחזר היום בבוקר. אין על כך מחלוקת. כרגע בית המשפט למעשה מנסה לקדם את החקירה ולמנוע את השיבוש.